ערב טוב, קהל נכבד. תמיד בחיים אתם חושבים שאתם הגעתם לשיא ותמיד אפשר להגיע ליותר גבוה. חשבתי לפני שנה שעריכת עיתון זה השיא. והתקשרו ואמרו, אתה הולך להיות היושב ראש של המושב הפותח של אותו כנס של הדוקטור, הרב, הדוקטור רצון הרוסי, והכנס ה-27 ברציפות לדיני ממונות במשפט העברי, ואכן כבוד גדול. והרב דוקטור הרוסי יכול להודות שברגע שהוא צלצל אליי, מיד אמרתי לו כן, נכון או לא? אמרתי, העיתון, במקרים שכאלה, העיתון יכול לחכות. יש חשוב יותר לפעמים, לא תמיד, הערב. וחשבתי לעצמי שתמיד יש לי זכות גדולה, יש לי מזל גדול, וזה שנולדתי עם אמונה. אמנם אני לא לבוש כמו חלק גדול מהקהל, אבל אמונה ברוך השם לא פחות, זכיתי. ואני תמיד נהנה בתל אביב שבה אני גר, עיר עברית חשובה, עיר עברית, אחות צעירה לירושלים הבירה, הנצחית, ואני מלווה את הבן שלי, ואתם יודעים איך זה צפון תל אביב, והבן שלי הקטן, דוד, לומד בבית הספר שנקרא יסודי תורה, בית ספר של ג' וכאשר אני מלווה את הבן שלי הקטן לגן, כי עוד קטן, צעיר, עם הכיפה הגדולה, הוא אוהב את הכיפות האוזבקיות, כי הוא טוען שזה פחות נופל מהראש, זה כיפות גדולות, והציצית, ואני כל כך גאה, אני אומר לעצמי, באמת זכיתי. אבל באמת שוב, יש לי הזדמנות היום כאשר אני בא אליכם לראות עד כמה אין מקריות ביהדות, ואתם יודעים את זה טוב ממני, אין מקריות. או שאולי המערך שלנו, הדוקטור הרוסי או הרב הרוסי העדיף לעשות את זה, או כן, הוא תיאם את זה כך. אבל אני כאשר הזמנת אותי, אז לא רק כעורך עיתון, אלא כיהודי, עשיתי קצת שיעורי בית, וביום שבת אני מאוד נרגש. ולמה? כל פרשה הרי מרגשת, אבל פרשה זו מרגשת אותי אולי 3 פעמים. אני חושב, אני מקווה שספרתי היטב. פעם אחת, כמובן, פרשה, אבל בכלל כפרשה, אבל 10 הדיברות, נכון? אני צודק? 10 הדיברות. מי לא מרגש 10 הדיברות? בנוסף, כיוצא, אני נולדתי ברחובות, אפרופו, אבל כיוצא טוניס, פרשת יתרו יש לה חשיבות רבה. בחג הילדים, אצלנו תמיד נוהגים, אני זוכר כשהייתי קטן, הייתי חוזר עם בית ספר, ואמא שלי תמיד הייתה מכינה שולחן, כי זה חג הבנים, תמיד בפרשת יתרו. אז זה מאוד מרגש אותי. לצערי הרב, את אבי איבדתי, אבל אמי עדיין לצידי עד 120. אבל דבר שלישי ונוסף שגורם לי חום בלב זה שפרשת יתרו לפני 5 שנים, יום שבת, 6 בבוקר, נולד בני דוד, בעיתוי מדהים, דוד הקטן, שעכשיו מלאו לו 5. אבל אמרתי אין סוף למקריות, כי אם אני אסתכל ספר שמות, פרק י"ח, זה הפרשה אני חושב, ואני ברשותכם, הרבנים יסלחו לי כי הם יודעים בעל פה, אבל תמיד נעים לשמוע, תמיד מנגן טוב באוזן, יש דבר יותר צליל, יותר יפה מהתורה שלנו, ואני אקריא אתכם ותראו עד כמה, הרב, קראת אותי על משפט העברי, על שופטים, והכל כאן, הכל כתוב, לא המצאנו שום דבר. ואז אתה קורא את שמות פרק י"ח, ואני אקריא אתכם קצת, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה, אשת משה, אחר שילוחיה, ואת 2 בניה, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחר אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי, ויצילני מחרב פרעה, ויבוא יתרו חותן משה ובנה ואשתו אל משה, למדבר אשר הוא חונה שם, הר האלוהים, ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחוו וישק לו, וישאלו איש לרעהו לשלום. ויבואו האוהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה למצרים על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל, אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. אתה ידעתי, כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. ולמחרת, מה הולך לעשות משה? הוא הולך לעבוד. מה זה לעבוד? מה הוא הולך לעשות? הוא הולך לשפוט את העם. ויהי ממחרת, וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב,
והיה חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך, וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אל העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר, בא אליי ושפטתי, בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לסור לבדך. אתה, שמע בקולי, יצחה, ויהי אלוהים ממך. היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים, והזהרת את הם, את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון. ואתה, תחזה מכל העם אנשי חיל יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, ושרי עשרות, ושפטו את העם בכל עת, וזה נמשך ונמשך. ושימו לב כיצד בפרשה בשבת נראה את החשיבות באמת של המשפט העברי. אבל שני דברים אני למד מזה אפילו יותר. אחד, כעורך עיתון גם אני אומר את זה, הצלת סמכויות, על דת היהדות מלמדת אותנו. דבר נוסף, ולא להתבייש גם ללמוד מהאחר, בל נשכח שאת העצה שמשה קיבל, הוא קיבל ממדיין, עם אחר, לא צריך להתבייש. אבל גם לא צריך להתבייש גם ללמוד מהעבר שלנו, מאוצרות הרוח שלנו, וכאשר הייתי כתב עיתונאי בפריז, למדתי אולי את אחד המשפטים הנפלאים ביותר ששמעתי אי פעם, וזה קשור אליכם, זה קשור אלינו, זה קשור אל האורחים המכובדים, כולם פה מכובדים, זה בעיקר העובדה שאת העתיד אתה כותב עם הדיו של העבר, והדיו של העבר אצלנו, במקרה היהודים, זה המורה הדרך, הנכס הטוב ביותר שקיבלנו אי פעם, ברוך השם. ואם מישהו הזכיר את הצבא, צריכים צבא ברוך השם, לכבד אותו, וגם תורה. וכל זה שנלך יד ביד, נגיע תמיד הכי רחוק שאפשר, ברוך השם. עכשיו, כבוד הדוקטור רצון רוסי, ביקשת ממני היום בעצם להנחות פה פאנל עם אורחים מכובדים, על נושא שהוא מאוד אקטואלי. נושא שהוא מאוד אקטואלי, בעצם המשפט העברי, נכון? המשפט העברי במרחב הציבורי. ופה אתגר לא פשוט, ונדבר על זה כמה מילים. אבל קודם לכן נפתח את הפאנל וברשותכם נראה פה, כבוד נשיא המדינה לא הצליח להגיע, אבל הוא כיבד אותנו בסרטון ברכה מכבוד נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין. בבקשה.